לנו ארץ נהדרת. ויש לנו עם סגולה. יש לנו ממשלה מפוארת בירושלים הגדולה. יש לנו אחלה אופוזיציה על הממשלה תשמור. בצהל בכל מקום נטח. היה תראה כמיקיפה. אנחנו עם קדוש מלאים באמונה. אנחנו עם שאוהב וגם שעבדה. מנובלים, רשעים, אלה יהודים אלה, אלה בגץ אלה, אלה תמגוצ'י. מעכשיו אסור ליהודים ללכת לבתי משפט של הכופרים בני כופרים האלה. תרשום. רשמתי רפי, רשמתי. אסור להשתמש בבתי המשפט. עוד משהו? כן. ותודיע שגם אסור לנסוע בכבישים של החילונים. אסור מים של החילונים, במבה של החילונים, שמש של החילונים ומסטיק אורביט. אסור, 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 אסור. אז אני הולך לתקשורת רפי. רוץ. וגם תודיע שאסור חשמל של חילונים. יופי, ככה מתאים לנו. שמע רבי, יש בעיה חמורה עם הנישואים מחר. מה הבעיה? זה שהיא צעירה מדי, לא נראה, סחטה. לא, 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 לא. זה שהיא ידעה אצלך קודם בלשכה ויש חשש לחשד שלך. לא, לא, רבי, זה העניין עם אבא שלה. הוא, איך אומרים, הצביע מערך. עזב, לא נראה. מה שקובע ביהדות זה ההצבעה של אמא. יעקב? אין לי, אין לי כסף, לך מפה. רגע, רגע. אם יש תקציב, למה אומרים שהוא ירד? לא התקציב, הבורסה ירדה. ירדה בארץ? בוגדת. לא, ירדה במעוף, בשלב המרץ. מרץ מצידי, שירדו, ושגם ישבו ויבכו כמו ערבי, שתלשו לו ביצה. לא מרץ, המפלגה, המניות. הייתה נפילה בהונג קונג, ואז נפלה גם ניו יורק. למה? מה הקשר? הקשר הוא שאם המטבע של תאילנד נופל, אז גם המניות של טבע. אני חושב בגלל ההשפעה של משהו. אתה לא מבין, זה שהתאילנדים אכלו כלבים, אז באו האמריקאים ואמרו תכף שבתל אביב יעשו גם בשביל שיבואו הרפורמים וייתנו כסף. כן, גם אני חשבתי ככה. בתוך המרק בצלחת זוג תחתונים שנכנס לי לתחת ביבי לראות פה סביבי מסתובב הם הדברים שאני מתחב הבחרה לדרוך ולספור בתרח את מר נתניהו אצלי להרח לשבת איתו כך פנים על פנים אלו דברים שעליי כוסנועים וכשטוב לי, וכשכיף לי, וכולי גילה אומרים לי שביבי רוצה לבקר, אני מקבל בחילה לדעת שאתה שום דבר לא קובע מחמצים קבינט ואני לא יודע ביבי לראות ולקבל לשיחה אלו דברים שגורמים לי פריחה מוחת שכונה ללחי גילוח כואב באזור בית השכי שביבי אליי לביקור מתקרב אלו דברים שאני מתאב וכשטוב לי וכשכיף לי וכולי גילה אומרים לי שביבי רוצה לבקר אני מקבל החרשות! בעקבות הענפת השלטים בכנסת בגנות ראש הממשלה על ידי חברי מפלגת העבודה מוסרת חברת הכנסת הפעלתנית דליה איציק כי זה עוד כלום בשבוע הבא מוסרת איציק נוציא כולנו לשון כלפי ראש הממשלה נסתובב ונראה לו את התחת בעקבות סירובו של הרב כדורי לקבל את חבר הכנסת רפי אלול בחצרו קבל אלול בפני עוזרו של הרב על ההתבזות ואמר יאללה, כל כך הרבה נקניקים הוא כבר ברך מה אכפת לו לברך עוד אחד? וידיעה פיקנטית שהגיעה זה עתה לכתבנו הכלכלי נודע שיומיים לפני התמודדות הבורסה בהונג קונג זכתה הבורסה לברכתו של הרב כדורי כבוד הרב, אני אומר לך כל השמאלנים זבל תאמין לי, לא ככה?
אתה צודק, אין להם אלוהים. כולם משטפים של החמאס. לא ככה, כבוד הרב? בטח, נו מה? אהוד ברק בעצמו מביא להם באוטו שלו חומר נפץ שיעשו פיגועים. לא ככה, כבוד הרב? מה אתה עושה לי, ביבי? אתה רוצה לגמור אותי? הבטחת. מה עכשיו, יאסר? הבטחת שאתה מחזיר לי את יסין. החזרתי לך אותו, הנה הוא, מה אתה רוצה? זה לא יסין. אז מי זה? איזה זקן משוגע, כל היום מברק נקניקים. מה? זה שלנו, זה יסין. וואלה, שים אותו רגע לידו שנראה. איך יכולנו להתבלבל ככה? יאללה, תחזיר לי את שלי וככה שלך. אין בעיה, קח אותו. יאללה, יסין, רגלי, הולכים הביתה. מה אתה עושה? אמרת לי לקחת את יסין הביתה. אבל אתה עוד פעם לוקח את כדורי. מה פתאום? זה יסין. את כדורי שמתי פה. אתה מתבלבל, יאסר. זה כדורי וזה יסין. לא, התכוונתי זה יסין וזה... גם לא, בית, יאללה, זה מבלבל. מה עושים? חכה. כל השמאלנים הומואים מניאקים. אתה רואה? זה שלנו. רגע. כל השמאלנים וגם הימנים מניאקים. אמרתי לך. אתה יודע מה? מחווה. קח מי שאתה רוצה. ככה? שבוע הבא יש לנו איזה פעולה במצרים. אם היא תיכשל, נשחרר לך את השני. אהלן, חברי. זוכרים אותי? משאל. חלד משאל. משאל הנחש. מה העניינים? אז ככה, דרו. אנחנו ממש בימים הקרובים הולכים לסדל לכם בגועס. אבל אין מה לדאוג. קודם כל, לא כולם יפגעו. למשל, נתניהו לא צריך לדאוג. לא מגיע לו שנפגע בו. גם סידר לי רופאה, גם שלח לי לסיוף, וגם שחרר את יסין, ועוד כמה חבר'ה. אותו דבר דני מהמוסד, שבזכותו הכל נגמר כמו שנגמר, וגם בגלל שאני מרחם עליו שהוא יתום. בקשר לכל השאר, גם כן לא לדאוג. אמנם נעשה לכם מינימום 50 קילו באמצע העיר, אבל מה, אתם הייתם בסדר איתי וגיליתם הומניות, אז אני אהיה בסדר אתכם. איך שיהיה בצוץ, אני שולח לכם אמבולנס, ותחבושות, ונסיובים, ואולי גם רופאה. يعني دو كيوم كحز اتلنا تجدوا علينا ما شتجدوا אבל مش هيا ايتانو بالصدر نحن بالصدر ايتو بس כמו שאומר מסלנו تيا اتا بالصدر انا ايا بالصدر اكل ايا بالصدر بالصدر אתה לא יהודי! אני כן יהודי! רק אני יהודי וצריך לחתוך עניין! אתה יודע שחתכנו, אתה רוצה לראות את הברית? זו ברית מילה, זו הברית החדשה! אבל אני הרוב בעם יהודי, אתה הולך ומתכווץ! הגודל לא קובע, אתה רופס, אתה רך, אתה מתכופף לפני הגויים, אני נשאר זקוף! אני מתאים את עצמי לסביבה, אתה נשארת תקוע, אתה נשארת מאחורה! אתה הולך בלי כיסוי ראש, אין לך בכלל כובע. אני מגיע גם לנשים בתולות ונשואות. אני משתין עליך. הזרם שלי חזק יותר. הזרם שלי עתיק יותר. הזרם שלי מודרני יותר. הזרם שלי שורשי יותר. זה בסדר, חבר'ה, זה רק היורה. כנראה שתפויה לנו שנה מאוד קשומה. זהו בית החזוקים, ואנחנו כאן. ציפה! נבור! אמא לבנה! אבא חנן! שכונה פן, ולא שכונה שלומי, וכאן משפחת החלג'וקים גרה. זה האזור, מתחת הקיור, מתחת הקיור של שרה. עושים שלום בטוח. וואו, איך אני אוהבת ריח של בית חדש. כן, נקי כזה מגעיל. אמא, למה את שותקת? את לא שמחה? אז עזבו אותה, היא ארוסה, העבירה את כל הדירה לבדה. אף אחד לא עזר לה להגיד לסבלים איפה לשים את הארגזים. וואו, תראו מה הם זרקו. מה זה? אני חושב שזה סמרטוט. סמרטוט אביך, אבי. מה פתאום זה טוקי? די, אל תריבו. אפשר להחליט שזה סמרטוקי. ככה זה אצל אנשים. הסמרטוקי עשה את שלו, הסמרטוקי יכול ללכת. מעניין מה הוא עושה הסמרטוקי הזה. אני מכחיש, אני מכחיש! אני יודע מה זה, קראתי על זה באינטרנט. זה מין צעצוע כזה שמכחיש בשביל הבעלים שלו כל מיני דברים לא נעימים. הנה, תראו דוגמה. נבו בזמן האחרון שכחת מה זה להיות יהודי. אני מכחיש, אני מכחיש. דבריו הוצאו מהקשרם. אתם רואים?
עכשיו הוא שלנו. וואו, תן לי לנסות רגע. ג'יפה, את כל כך מכוערת שכל פעם שאני מביט בך אני נזכר במדלן אולברייט. אני מכחיש, אני מכחיש! זה הכל הסתה של השמאל! הוא נחמד, אבל קצת חוזר על עצמו, לא? כן, סתם צווחן, עדיף את המגוצ'י. אני מכחיש, אני מכחיש! תסתמו לו את הפה כבר, כואב לי הראש. את כל הדירה העברתי לבד, אבל לבד. אבל לבנה, לבנה. הוא לא שותק הסמרטוקי הטיפש הזה. אז תחזירו אותו כבר לביבי. כן, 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 רעיון מצוין. אני עולה לשים אותו. הלו. ביבי, קודם כל בשמי ובשם המפלגה לדורותיה, אני מבקש סליחה שאני מתקשר בשעה כזאת. אבל איך יכולת להגיד שאנחנו שכחנו מה זה להיות... שיט, שרה, איפה הסמרטוקי שלי? איבדתי את הסמרטוקי שלי. עזוב אותי! אני עייפה! את כל הדירה העברתי לבני! איפה הסמרטוקי המפגר הזה? או, הנה, אתה סמרטוקי רע, שי. לאן נעלמת לי? כך, אהוד! אני מכחיש! אני מכחיש! דבריו הוצאו מהקשרם! סמרטוקי טוב, שי, שלא תיעלם לי יותר. שקט, ביבי! תגיד כבר לחברים שלך שאין ביבי בלילה! די, סוכה, די. את יודעת שאני אוהב אותך. אני מכחיש! זה שקר! אני מכחיש! סטוקי, יואו! מת עלייך, שרה. אני מכחיש! עוף מפה! אוי, אתה אידיוט. אני מכחיש. אני חייב להשיג לעצמי את הדגם שגם מסוגל לחשוב. היי! היי, סמרטוקי, מה קרה לכנפיים שלך? כנפיים יוצאו מהקשרם! כנפיים יוצאו מהקשרם! איך? היי! איך? היי! איך? אהו! אהלן, דוד. חשבתי שלא תבוא. גם אני חשבתי, אבל באתי. אז אתה כבר לא הסמרטוט של ביבי? הוא החליט לתת לך סמכויות? ידידי, האם מופלטה עושים מבצק? בוודאי שהוא נתן לי סמכויות. הרי לא יעלה על הדעת, דוד לוי איננו הסחבה של אף אחד. בטח, בטח. אז אפשר לסגור עניינים? החלט, אפילו הבאתי דף עם כל הדברים שהחלטתי. יאללה, שפוך, שפוך, דוד, שפוך. א', אתם יכולים לפתוח את שדה התעופה בדעניק רק בבוקר. אל תפריע לי, אני באמצע. ב', הפעימה השנייה תבוצע רק אם ייפסק הטרור למשך 5 שנים. בשום פנים. תן לי לגמור. ג', שישכח מחברון ותשים לב דוד כשאתה אומר לו את זה, תדפוק על השולחן ותסתכל לפסיכי הזה ישר בעיניים. אומה, מה זה? זה מופלטה? יאללה, עזוב אותך מהחלטות דוד. מה אתה רוצה לשתות? שעון או נס? איזה שאלה, ברור ש... רק רגע. ביבי, סליחה על השעה. הוא שואל שחור או נס. אני ממש לא מבין איך זה קרה, אני לא מבין. בוא נשחזר שוב את מהלך התקרית. כן. הסיור מגלה 2 מחבלים. נכון. הם מתקרבים אליהם בלי שהם ירגישו, ואז המפקד נותן פקודת הסתערות. ככה סיפרו לי, תבין שאני עצמי לא הייתי ממש בשטח. כן, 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 כן. החיילים מסתערים, מפתיעים את המחבלים ומחסלים אותם. אין נפגעים לכוחותינו. בדיוק, אבל... מה בדיוק השתבש, מר מרדכי? איך זה שאף חייל לא נלכד בשטח? עשינו כל מה שאפשר. הם הלכו ברווחים גדולים. אבל איך זה שהם לא התגלו על ידי מערב מקרי של החיזבאללה? למה לא הייתה כאן שרשרת תקלות מקריות כמיטב מסורת צהל? אני מנסה להסביר לך. אתם רוצים להרוס את השם של הצבא שלנו? אלו סתם הגזמות! למה תמיד נתפלים להצלחות מקריות? למה אתה לא מדבר איתי על השייטת, על אסון המסוקים, על זה שהמחבלים מגיעים עד הגדר? למה תמיד? הייתה כאן חריגה חמורה מהנועלים! לא נכון, זו הייתה טעות. הם נתקלו בחוליה תוך כדי ניתוק מגע. ומדוע הם נכנסו לקרב? הם חשבו שזה אש כוחותינו. כמה כבר שחררנו, ולדי? 150, בוס, אבל בלי דם על הידיים. קדימה, תעיף את הבא בתור פנימה. הבא בתור! תראה לי את הידיים. נקיות. יפה. שמח חביבי, אני מסתכל בתיק האישי שלך. מה אני אגיד לך? פיגוע המוני בניצנים, נכשלת. ניסיון לפיגוע מיקוח במנרה, נתפסת. למרות זאת, אני החלטנו לשחרר אותך ולתת לך עוד צ'אנס. שים לב, אתה חוזר עכשיו לעזה, ותוך חודש אני מצפה לראות ביצוע. תל אביב, ירושלים, שוק, אוטובוס, מה שאתה רוצה, אבל ביצוע. לא תירוצים. זאת ההזדמנות האחרונה שלך, ברור? כן, המפקד. יפה. אפ לעבודה, עוף לי מהעיניים. אני חושב... בוס! יאסר בקו! הלו, יאסר? שוב אתה לא עושה כלום בזמן שעשרות מחבלים יוצאים לחופשי? או שאתה מוציא את האצבע מהתחת, או שתשכח מהפעימה השנייה.
ערב טוב, ערב טוב, ושוב אנו בפינתנו פינת המדע, חידושים והמצאות. והפעם, זכוכית הפלא שלי, שבעזרתה אנו יכולים לבדוק צ'יק צ'ק, מי שכח מה זה להיות יהודי. אבא נבדוק את פעולתה. ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית. אחת, שתיים, שלוש. איזה יופי. אוקיי, חברים, ביבי חשף אותנו. בואו נלך. אלא מה? חשבתם שתתחמקו, יא שמאלנים? והנה שוב עדשת הפלא. זכוכית הקסם אשר בידי, אמרי, מי שכח פה שהוא יהודי? תגידו, בתור לא יהודים, היינו ראויים בכלל לשחרר את ירושלים? אתם? מה פתאום? הופ, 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 ומי שוב כאן? אני בנג'י, בנג'י המדען, וניסיון אחרון בעדשת הפלא. זכוכית הקסם של בנג'י הגאון, אשאירי את מי שזוכרים שהם יהודים בלבנון. אכן, מופלא הוא הטבע, ונפלאים יצוריו. דוד לוי אומר כי הפעם הוא נחוש בדעתו להיפטר מן הממשלה. השר לוי יוסיף כי לא יעלה על הדעת... לא, זה, סליחה, זה ידיעם לפני חודשיים. ברוכים הבאים לחלש על חכמים. תוכנית האירוח החדשה שלי בא ארח כל שבוע דמות בקיצור, מישהו שמגיע לו. לצידי יושב מראיין אורח שיסתכל איך אני מראיין, ילמד ויחכים, ואולי אף יצליח להשחיל איזה שאלה או שתיים. והיום תעזור לי... מה שמך? שלי. בוודאי שלך. את שלי אני כבר יודע. מה? איך? איך? מה? תודה. שלי, תעזור לי היום לראיין את האורחת הנכבדה, שרת התקשורת, לימור לבנת, אך תחילה לפרסומו! ושוב אנו איתכם ועימנו האורחת שלנו, לימור לבנת. ערב טוב, לימי. ערב טוב, חנן, ערב טוב, שלי. ערב טוב, ערב מצוין, ונתחיל בשאלה הראשונה. מרת לבנה. כן. מדוע, זאת אומרת, מה... רגע, אני אשאל זאת אחרת. איך הם... כלומר, מדוע זה... שלי, אולי תתחיל יעת, אני אוהב לעשות כבוד לאורחים שלי. תודה. השרה לבנת, איך את מסבירה שנוכח כל התקלות שהיו בשנה האחרונה, את בוחרת להתייצב נגד נתניהו דווקא בעניין של ביטול הפריימריז? קודם כל, אני מאוד שמחה לשאלה הזאת, במיוחד שזה בא ממישהי כמוך, אישה שהצליחה בזכות הכישורים שלה בלבד, ולא בגלל שהיא נראית כמו איזה דוגמנית בלטה שמשתמשת רק בגוף שלה. את הגעת לפסגה הרדיופונית עם תוכנית הבוקר שלך, ותאמיני לי, במקרה שלך, לא הכל דיבורים. תודה רבה באמת, אבל מי אני לידך? אישה שבכוחות עצמה הראתה לכולם שאישה יכולה להיות הרבה הרבה יותר מעקרת בית משועממת, שדופקת שניצלים. את בממשלה, יש לך לשכה. את קובעת איך יראו החיים שלנו כאן. תודה, תודה, שלי, אבל מה זה להיות שרה לעומת אחת כמוך שהצליחה להתברג למעוז השוביניזם הישראלי, פה פוליטיקה, וואו, אני מעריצה אותך, שלי. את מעריצה אותי, את שהצלחת להתמודד יום-יום עם עשרות גברים. מי זה טומי לפיד לעומת ביבי נתניהו? בנות, בנות, בואו נתרכז, אפרופו ביבי. השרה לבנת, איך את מסתדרת עם שרה? שמעתי שיש לכם שם הרבה בלגנים. זה מה שחשוב, אתם הגברים, רק יש לכם הזדמנות לסכסך בין שתי נשים, אתם תקפצו על זה לפחות כאילו פרצה מלחמה. בדיוק. חבר'ה, אני לא גבר, אני ג'וק. זה אותו דבר, לא? מחליקי. בנות, איפה יש יותר חתיכים? בימין או בשמאל? באמת, חנן. זה מה שחשוב. למה אתה שואל איפה יש יותר חתיכים? ידוע הרי שבשמאל יש יותר חתיכים. מה זה משנה? תסלחי לי מאוד. למי זה ידוע? את יודעת כמה גברים יפים יש בימין? היית פעם בבני עקיבא? תסלחי לי, לימי. תעשי לי טובה. כולם יודעים שהחתיכים הם בשמאל. קודם כל, אל תקראי לי לימי. בשבילך אני השרה לבנת. מה את נעלבת כמו תרנגולת? אני תרנגולת, יא אבזה תקשורתית שכמוך. אבזה? לכי תנחלי, יא פנאטית. תשתקי, העיתונאית מפגרת. יופי, תקללי, התינוקת. בנות, זה שידור חי. בנות, עד כאן, חלש על חכמים, נתראה בשבוע הבא. מספיק, בנות, כאן חנן הג'וק, מספיק עם זה. אימא לג'וק! בנות, לא להיכנס, זה כולה ג'וק! תולעת
בתוך המרק בצלחת, זוג תחתונים שנכנס לי לתחת, ביבי לראות פה סביבי מסתובב, הם הדברים שאני מתאר. הבחרה לדרוך ולסחוב את הריח, את מר נתניהו אצלי להריח, לשבת איתו כך פנים על פנים, אלו דברים שעליי קוסמים. וכשטוב לי, וכשכיף לי, וכולי גילה, אומרים לי שביבי רוצה לבקר, אני מקבל בחילה. לדעת שאתה שום דבר לא קובע, מחנפים קבינט ואני לא יודע, ביבי לראות ולקבל לשיחה, אלו דברים שגורמים לי פריחה. חוטים קובעים, אוכת שכונה ללחי, גילוח כואב באזור בית השכי, כשביבי אליי לביקור מתקרב, אלו דברים שאני מתאב. וכשטוב לי, וכשכיף לי, וכולי גילה, אומרים לי שביבי רוצה לבקר, אני מקבל